אנחנו רוצים להמשיך לעסוק בנושא הרב-זירתי. אנחנו רואים פה הרבה מאוד זירות, הרבה מאוד סוגיות, והן קשורות אחת בשנייה. אנחנו רוצים לומר שלום לאריק ברבינג הריס, ולשעבר ראש מרחב ירושלים והיוש בשבק, וראש מרחב אגף הסייבר. שלום לך. הריס. שלום, צהריים טובים. שלום. אריס, כשאנחנו מדברים בעצם על הרב-זירתיות, על הרבה מאוד אירועים שצהל מנהל במקביל, איך אתה רואה את היכולת של צהל לעשות את זה, וגם בשטח את הביצוע? ראשית, הרב-זירתיות נכפתה אלינו, אנחנו כמעט ולא יזמנו בה עד כה, למעט ביהודה ושומרון, שמעתי קודם את המוריון הקודם, אז ביהודה ושומרון אנחנו יוזמים. אנחנו יודעים לפעול במספר זירות, בעצימות משתנה, כשכרגע הזירה הצפונית היא בעצימות הגבוהה ביותר, והעצימות השנייה היא כמובן ברצועת עזה. ברצועת עזה יש לנו עוד הרבה מאוד שנים לבלות כדי לטפל בזירה הזאת. לגבי הזירה הצפונית, בואו נתקדם בימים הקרובים ונבין לאן אנחנו הולכים עם זה, אם זה למסע ומתן, הסדר או איזשהו סוג של המשך הלוחמה. דבר נוסף זה הזירות הרחוקות. הזירות הרחוקות זה השלוחות האיראניות שאנחנו נפגשים איתם בסוריה, אנחנו נפגשים בהברחות האמל"ח המורכבות שמכניסות נשק פנימה, וגם בזירת הסייבר שהיא זירה מסוג אחר. אנחנו יודעים להתמודד, אבל זה מותח אותנו ולאורך זמן מאוד מאוד מורכב. כן, ואם אנחנו עסוקים בגזרת הצפון, שהיא זו שנמצאת במוקד בימים האחרונים, נסראללה כל הזמן קושר בין גזרת הצפון לבין עזה. הוא אומר, כשצהל יפסיק לפעול בדרום, אנחנו נפסיק את האש בצפון. עד כמה אנחנו צריכים להתייחס לקשר הזה בין הזירות, כשאנחנו יודעים גם שמי שמנהל את כל האירוע הזה מאחורי הקלעים, זו איראן? ראשית, כפי שאמרת בסיפה של הדברים, המוח, המנגנון המרכזי, הוא בטהרן, הוא זה שמנחה את כל השלוחות שלו פה באזור. לגבי האמירות של נסראללה, ממתי מקיימים במסע ומתן שמקשיבים לאויב, והוא מתווה את דרך המסע ומתן. אנחנו בהקשר הזה גם יותר חזקים, גם יותר עוצמתיים, וגם מאיימים עליו כרגע באיומים שהוא מאוד מוטרד מהם. זה תהיה מלחמה קשה אם יהיה מאמץ יבשתי, אבל הוא חושש מכך. ולכן מי שצריך לקבוע את הסדר פה ואיך זה מתנהל זה ממשלת ישראל. צריך להחזיר עוד יותר את היוזמה כמובן לצד הישראלי. צריך להיות פה מתואם עם האמריקאים ועם אחרים, כי צריך פה אמל"ח, צריך פה אורך רוח. אבל אנחנו אלה שצריכים לקבוע את חוקי המשחק, לא הצד השני. כן, וכשאנחנו דנים כל העת במה שקורה בצפון וההשפעות על הדרום, אני מנסה בעזרתך להבין איפה נמצאת סוגיית החטופים בעת הזו. גם האמריקאים כבר הבינו שאין פרטנר ואין עם מי לדבר בחמאס, ובכל זאת, את החובה להשיב אותם כולנו מבינים, איך בכל זאת ניתן לעשות את זה? ראשית, צריך לעשות את זה בהקשר לשאלה הקודמת ולתשובתי. נסראללה לא יקבע אם אנחנו נעצור את המהלכים ההתקפיים שלנו ברצועת עזה. אסור לנו גם להפסיק אותם. אחד זה ניצחון לנסראללה, שניים. אנחנו צריכים להמשיך במאמץ מלחמתי, פעם אחת רחב, אבל פעם שנייה שזה נעשה במקביל וגם בשעות האחרונות, כפי שאני מכיר מהניסיון שיש לי בשנים האחרונות, זה המאמצים לבצע מבצעים שבהם ננסה להביא איתור ביתם או איתור מקום מסתורם של החטופים. אם זה לא מצליח, צריך לפעול בציר של לחץ צבאי שממשיך לדחוק את החמאס, הסיכון המרכזי שנפגע בחטופים חיים, או שהם ירצחו על ידי השומרים כאשר אלה יברחו מאזורים שאנחנו לא יודעים שהם נמצאים בו. זה מצד אחד. והצד השני זה להפעיל באמת לחץ על החמאס ועל ההנהגה בצירים של מדינות ערב שקשורות לכל האירוע המורכב הזה, ולפעול בעצם בשני הצירים האלה. ציר הלחץ מצד אחד, הציר השני זה ניסיון באמת להידברות ולהגיע להסכמה. אני לא בטוח שנצליח להגיע לעסקה שלמה, גם לא לצערי הרב בשבועות הקרובים, אבל צריך להניע את התהליך הזה מחדש. האנרגיה הזאת היא חשובה מאוד, כי אנחנו כל יום שלא מביאים את החטופים הביתה, אנחנו נביא פחות חטופים חיים לצערי הרב.
כן. אני אשאל אותך לסיום, בסוף, כפי ששנינו מבינים, ולא רק שנינו, מי שמנהל את כל האירוע הזה, זה נמצא בטהרן, שם נמצא המוח, שם נמצא חדר הבקרה. השאלה, האם נכון למדינת ישראל לפעול ישירות אל מול איראן? מה תהיה השפעה שכזאת גם עכשיו וגם לעתיד? אני חושב שלישראל אין אפשרות לפעול באיראן לבדה ולאורך זמן. אני שומע כל מיני מהגגים, בואו נקה בטהרן, בואו נשמיד פה, בואו נשמיד שם, יש הרבה מטרות, יש אפשר לייצר שם גביית מחיר מאוד מאוד גבוהה. אבל מלחמה עם איראן היא מלחמה בין אזורית, שתכניס גם את המעצמות השונות לתוך המרחב הזה. כדי לקיים מלחמה מול איראן, לתכננו לבצע אותה, ולהגיע להישגים משמעותיים שירתיעו את איראן בעתיד, אתה צריך פה חזית בין אזורית, אתה צריך פה את האמריקאים, ואני חושב שהדבר הכי חשוב, יש לנו זירות לוקליות, מקומיות, כאן בבית ומסביבנו. בואו קודם נטפל בהם בצורה עוד יותר אגרסיבית, ואחר כך נחשוב על הטיפול האיראני שהוא מורכב. זאת מדינה גדולה, חזקה, עם הרבה מאוד השפעה, ואני חושב שלא העת. נמתין עם זה. כן, בהחלט מעניין. אריק ברבינג הריס, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה. תודה וצהריים טובים, להתראות. תודה רבה.